שלום חברים וברוכים הבאים שוב לערוץ של מיטה. קרנבל. קרנבל, והקרנבל גדול מאוד היום, כי לגיא יש יום הולדת. מזל טוב. איפה הכפיים שלכם בבית? כפיים, כפיים. גיא, בסמאס. 11. אז הוולוג הראשון שלנו זה וולוג ההכנות ליום ההולדת כמובן. אתם באים איתנו לכל ההכנות, הסידורים, הקניות, השופינג, ואנחנו הולכות להכין את העוגה. עוגת היום הולדת זה עוגה מטורפת עם קצפת. אנחנו הולכות להכין אותה, אנחנו. בדיוק, אנחנו. אתם מאמינים? אתם קולטים? בקיצור, אז זה הוולוג הראשון שלנו, הכנות ליום ההולדת של גיא, וכמובן בהמשך יהיה את הוולוג הגדול עם המסיבה והחגיגות. וזה הזמן שלכם, לפני שאנחנו מתחילים בסרטון, מה הם צריכים לעשות? להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולתת רגל לסרטון, ו... ו... לברך אותי בתגובות! ברור! מזל טוב, זו שיחה שלי. אז יאללה, מתחילים בהכנות ליום הולדת, מזל טוב לגיוש! מי מיטה, נעשה פה קרנבל! ברוכים הבאים שוב לערוץ של מיטל, קרנבל! והיום זה יום מיוחד, יש לי יום הולדת, ואני ממש מתרגשת. והיום אנחנו הולכים לעשות את כל ההכנות של כל המסיבה עם כל החברות. ואתם באים איתנו. הגענו לרבי שמחות, אלפים, ואנחנו עכשיו עושים את הכיתוב לדבר המיוצב, ולוקחים את הבלונים, וכבר הזמנו את ה... ביי, סוי, תודה. הזמנו את הזר פרחים, ועכשיו אני אתן לכם 5 שניות, לכתוב בתגובות איזה צבע אתם חושבים שבזה הפעמים אני לקחתי. 5, 4, 3, 2, 1, ניחשתם? שלום, מה שלומכם? היא הבת של מטל, אז היא כוכבת אפילו יותר ממטל. טופים, טופים, טופים. אני לקחתי את הצבע ורוד, בייבי ולבן. אז מי שניחש, כל הכבוד אתם אלופים. טוב, עכשיו הנה דוד, אני באתי איתו לקחת את הזר פרחים לראש. אנחנו נכנסים לחנות. שלום. או, איזה זר מעניין. פותחים? כן. אומייגאד. וואו, זר מהמם. שלום. הוא איזה זר פרחים מהמם. שלום. עכשיו הגענו לחנות עוגת צפת, וכאן אנחנו הולכות להכין לכם את ה... הנה שלומית היפה שלנו, שהיא מעצבת עוגות מספר אחת בארץ. תקשיבו, אין עוגות יותר יפות וטעימות שלה, משלה. היא עושה גם בבצק סוכר, מפסלת, וזה המומחיות שלה. וגם בקטפות, כמובן. וזה החנות המהממת כאן. יש פה הכל לעוגות, ואנחנו הולכים עכשיו להכין את עוגות את הדף סוכר הזה. כאן זה יהיה על העוגה של גיא, וגם תכף תראו את העוגה המטורף שאנחנו הולכות לעשות. עוגה עם 3 קומות עם קצפת, משהו מטורף. אז בואו תראו איזה יופי. טוב, אז אנחנו צריכות תחתית לעוגה. תחתית לעוגה זה כזה, גיא. זה טפט שמדביקים על הקרטון ועליו מניחים את העוגה. אז איזה את רוצה? כל העיצוב שלנו זה זהב ורוד ולבן. זה יפה ממש, לדעתי. מה את רוצה? מהברודים? או זה יכול להיות מתאים, ממש, וואו. זה קטן, לא? לא, זה בול, זה צריך להדביק את זה. מהמם. כן, קרטון עץ. לא, צריך 30 על 30. הנה, זה... זה נראה לי. זה בסדר? תשאלי אותה עכשיו. תראו, יש כאן את כל התבניות, את כל הצנטרים. כן, יש פה נצנצים. אפשר גם לקחת כזה, גיא, לקשט את זה. מושלם. תראו את כל הקישוטים ששמים בעוגות. יש כאלה, אתם תמיד שואלים אותי אם אוכלים את זה? אז לא אוכלים. רוצה גם כזה לקחת? לא? אוקיי. סבבה. אתם רואים את התבניות לב האלה? תראו איזה יפה זה. מושלם. שלום לכולם, אנחנו פה מארחות את גיא המהממת, חברה של גיא, יש פה 2 גאיות, שעוזרת לנו היום להכין את עוגת השכבות עם הקצפת להולדת של גיא. אז מה צריך להכין בעוגה הזאת? שימו לב, קודם כל צריך משטח לעוגה. אתם רואים, יש כאן משטח וטפט. את הכל קנינו בחנות שראיתם, אצל שלומיתי, מעוגת צפת.
חנות שקוראים לה עוגות צפת. צריך 3 עוגות שוקולד, 1, ו... 2, ו... 3, נכון. עוגות שהכנו לראש, הן צריכות להיות קרות או חמות? קרות. סקיות זילוף, אינסטנט פודינג וניל, גלידן, שזה בעצם עושה את הקצפת, קישוטים יפים, שוקולד ציניקאו, בציניקאו אנחנו שמות בשבלונות, וככה אנחנו ניצוק את השם של זה היה. ויש כאן מעמד כזה שמסתובב, שאיתו אנחנו נזלף. אנחנו מניחות את העוגה מעל ונזלף. בקיצור, אתם איתנו בכל תהליך הכנת העוגה של גאיה, שיהיה לנו בהצלחה. מזל שגאיה פה. אז הנה כל העוגות, כל העוגות שלנו פה מוכנות, וגם כל החומרים. עכשיו אנחנו הולכים להכין את הקצפת. גאיה, גאיה וגאיה. קדימה, גאיות. מה שמים? צריך לשים את הגלידן. לא, רק אחד צריך בינתיים. טוב, עכשיו, הנה הגלידן, אנחנו שופכת. צריך להוסיף, שימו לב, לגלידן. יש לי ריח טוב. שתי כפות אינסטנט פודינג וניל. שתי כפות אינסטנט. אינסטנט, ככה קוראים לזה? אינסטנט פודינג, כן. כמה סוכר צריך? 3 כפות. יופי. אז שתי אינסטנט, 3 כפות סוכר, וכוס מים קרים. יופי, כוס מים קרים. הכנתי לך מראש. במקרה הכינותי מראש. יופי. ועכשיו מקציפים. גאיה, גרינר, צריך לעשות את זה במהר או לאט? באמצע, אוקיי. בינוני, מהירות בינונית. לא, מהר ולא. זה לא יהיה לקחת, צריך להדיח ולהשתמש. יאללה, קדימה. הנה, זה מתחיל קצת להתקשות ולהיות קצפת צמיחה. איך הולך, גאיוש? וואו, חברים, זה הופך להיות קצפת מהגדות. איזה יופי, גאיה, כל הכבוד. נו, היא אלופת העוגות. אז את הקצפת הזאת אנחנו שמים בינתיים במקרר כדי שהיא תתקשה כמה שיותר. רוצה לטעום? תתעמי. תגידי לנו אם זה טעים. פרפקטו! אנחנו עכשיו צריכים להדביק את הטפט על המשטח של העוגה. תראו איזה יופי. אז פתחנו את המגבלה. לאט. כל מה שנשאר ככה בסוף, אנחנו אחרי זה מקצרים את זה. לאט לאט, מיישרים את כל השאר. וכל מה שנשאר עכשיו, עכשיו מה שנשאר, אנחנו מטפלות. עכשיו גאיה קיפלה את כל המדבקה שנשארה מהטפט לדפנות. גאיה, תראי לילדים בבית איך זה יצא. 3-4. טלום! איזה יפה זה. זה הצבעים שגאיה רוצה בעוגה. זהב, ורוד ולבן. אוקיי, אז עכשיו, לפני שאני שמה את העוגה הראשונה, השלב הראשון, תחתית, לוקחים קצת קצפת. נמצא. משטיחים קצת, כדי שהעוגה בעצם תדבק. אוקיי, מוכנים? יאללה. 3-4. צריך להפוך את זה. נכון. אופה! אחת יש לנו, יופי. אוקיי, גאיה וגאיה מכינה את הקצפת. אז הנה שכבה ראשונה, אנחנו מורחים. גאיה ואמי, כמובן. מורחים שכבה ראשונה, שמפרידה בין העוגות, בדיוק. אז אחרי ששיתפנו שכבה אחת של קצפת, אמי בינתיים תורמת פה, גאיה, תסבירי להם מה צריך לעשות עכשיו, לפני ששמים את העוגה השנייה. מסביב בעיגול, אוקיי. יפה, זה בעצם נותן את הגובה. נכון. יפה. אני בהצלחה, אני צריכה לחוק את זה בצורה מדויקת. מעל זה. יואו! הצלחתי, יש! טוב, עכשיו אני מורחת את הקצפת, כמו שעשינו בשכבה הקודמת. Thank you.
רמי עושה את הסגירה, תוציא יותר חומר, רמי. תוציא יותר, זה צריך להיות עווה. בגובה, בדיוק. כל הכבוד למושקית. אלופה. אנחנו נשפוך כאן בפנים את השוקולד. אהבתי שוקולד נוטלה עם שמנת מתוקה. חיממתי את זה קצת, קיררנו את זה גם, כדי שזה לא יפשיר יותר קצפת. עכשיו אנחנו שופכות את זה לתוך האוגה פה. תעשי כאלה פסים, לא? לא. כמו הבריכה. כן, כמו בריכת השוקולד של צ'ארלי. וזה יפתיע את כולם באמצע האוגה. האחרונה. וואו. איזו אלופה, גיאוש. היית בסדנה של גיאה. גיאה עושה סדנאות, עושה עוגות, חברים. היא בסך הכל בת 11, אבל היא מוכשרת בטירוף. והיא גם צנועה. את מה אנחנו נראה להם עכשיו פה על המסך? את התמונה שעשית להם הולדת שלך. תמונה, היא עשתה עוגה, כפי שאתם רואים על המסך, עוגה כמו של נועה קירל. שימו לב איזה יפה. לב ורוד מושלם. היא הכינה את הכל לבד, אלופה. את חגגת יום הולדת ביום של נועה קירל? טוב, איזה כיף. טוב, בינתיים הן ממשיכות פה למלא את הקצפת. קדימה. אז בואו נראה את השלב האחרון. מי שלא בא חבל. תכף תראו איך אנחנו מיישרים את כל היופי הזה. מה את מלקקת את? היא רק אוכלת לכם את הקצפת כל היום פה. נו, קדימה. איפה שיש חורים, אנחנו ממלאים את הקצפת, שלא יהיה מצב שיחסר. יאללה, מוכנות? ליישר את הכל עכשיו? זה החלק הכי מגניב. שוט. הנה אמי מיישרת, אמי, כל הכבוד! הנה, היא לקחה קלף והיא פשוט מיישרת את כל הקצפת. כל מה שנשאר, שמים בתוך הקערה בחזרה. וממשיכים, ליישר. איזה אלופה, אתם מושקית. מה צריך לעשות עכשיו? לוקחים קצפת. ממלאים את החסר. כן, שלומי, מה אתה אומר על התוצאה פה? תראה איזה יופי. זה עוד לא תוצאה, זה תהליך. תחזור, תראה תוצאה. בדיוק, תחזור, תראה את הכל מוכן. מה אומר? יפה? יש לה עתיד. איזה אלופות. טוב, אז עכשיו זה החלק העליון, אנחנו צריכים ליישר אותו. וגיא, תקחי עוד חומר. רגע, אבל יש פה, אני מלא. זה רק אחד משטחים עם זה ככה ועושה. כל אחד רוצה שיהיו לו כאלה נעליים קסומות, נעליים של פן. קבלו את האלופה, המאסטרית. מקפצות ורוקדות בכל הסגנונות, נעלי הפלא, הפלא ופלא, אין עוד נעליים דומות לאלה מרקידות. טוב, עכשיו תסבירו להם מה זה צנטר בכלל, ילדים. זה צנטר. זה ממתכת שעושה את הצורות. תני לגלה על הקצפת. מה זה עושה, גיא? תסבירי. הצורה של הקצפת. הצורה של הקצפת, יפה. איך מכניסים? עד הסוף. עד הסוף. מכניסים, לפעמים זה לא נכנס עד הסוף. אז צריך לגזור את הפייה. ככה. אני מסבירה טוב, אמי, כל הכבוד. רגע, אבל צריך לגזור. ככה אם אתה מסבירה לי. ועכשיו. צריך לגזור, רגע. כל הכבוד, שימו לב, גוזרים. מוציאים את הצנטר עד הסוף. אם זה לא יוצא, גוזרים עוד קצת. מעולה.
בדיוק. יכולה ללחוץ את שתי השקיות ביחד, גאוש. תחזיקי לה את השקית ואז היא תצא. אל תסובי גאוש, אמוש. יופי. הכל עובר לפה. ועכשיו, גיא האלופה עושה בשיטת הגלים את הקצפת המהממת הזאת. תראו איזה, תראו איזה קישוט מושלם. וואו. פשוט אלופה. גיא, את אלופה, תראו איזה יופי, נדיר. אנחנו מחליפים צנטרים ועושים קישוט קטן יותר. פה בחוץ ושל בפנים. ולפת גם למטה, לדאוג שתהיה צורה יפה מסביב לעוגה. טוב, אז הנה אמי מתחילה לעשות. נגמר לנו הקצפת, תראו את זה מהמם. יצא לנו בינתיים. אנחנו נסדר גם את כל זה. פה זה מקדימה הולך להיות. רגע. פה זה מקדימה. כל לפי זה מקדימה. פה אנחנו יכולים לכתוב גיא. גיא, מה את מכינה עכשיו? את האותיות של השם שלי. גיא, תספי. מי איזה שוקולד? קוראים לזה צימקאו. צימקאו. רוב מותאים. מעיקר הוא לבן בל. תקשיבו איך אני מתרגשת מהאומרת של גיא. יש לנו מלא מלא הפקות בשבילה. קודם כל נסיבה לחברות מחר. בגלל זה כל הטירוף הכנות הזה. אחר כך תבוא קצת משפחה. למחרת במוצא שתבוא עוד משפחה. אז אנחנו נראה עוד זוגה. וביום ראשון זה אומרת ממש האמיתי שלה, התאריך שלה. אז אנחנו נחגוג לה בכיתה עם עוד זוגה. בקיצור פתחנו קונדיטוריה. ואת השקית זילוף עם השוקולד ציניקאו אנחנו שמים בכוס עם מים רותחים לברך 3 דקות עד שזה נמס. הנה, כבר מתחיל להיות נמס. ואז אפשר לזלף את זה בתוך התבנית אותיות. אבל מים חמים זה רק עם ההורים, אתם לא עושים לבד מים רותחים. זה אחר כך במקפיל בין גם 3 דקות. מעולה. עכשיו השוקולד נמס, עשינו חור בצימקאו בשקית זילוף שלו. כן כן גאו, תגזרי. עכשיו אנחנו מזלפים את האותיות שלה, ג' גיא. גיא, ג' א'. גיא 11. עכשיו גיא הכינה, החליפה צנטר בצורה אחרת. היא עושה פה כוכבים קטנים, אתם רואים? עכשיו יש לנו פה את הקישוט הטעים הזה. טיטי זהב, שאנחנו פשוט מפזרים אותו מעל העוגה. עכשיו, אז האותיות של השוקולד נפתו. עכשיו נוציא את זה בזהירות. עכשיו אנחנו מניחים את האותיות. של השם וואו, נדיר. אז נוסיף לכל פפיונים. טוב, אז איך מכינים את הפפיונים? חותכים חתיכת סרט, סטן. עושים לולאה. סבבים. מוציאים עוד לולאה מהצד השני. ואז צריך לאזן את זה בלולאות. ושזה יישב יפה. אתם רואים? אני מנסה ששתי הלולאות יהיו באותו גודל. רבותיי, קבלו את העוגה של גיא ליום ההולדת 11. וואי, איזה מושלם. אני חושבת שמגיע מחיאות כפיים סוערות לגיאות שלנו. גיא, בואי, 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 בואי. תנו לה מחיאות כפיים חזק, חזק, חזק. כפיים, איפה הכפיים, גיא? יפה. כפיים להם, מי שגם עזרה לנו. בתיאבון אמוש, מה את רואה בטלוויזיה? הטבלוג שלנו, גדול. אז הנה הבלונים מוכנים, העוגה מוכנה, יצא נדיר, נדיר, נדיר. טוב, אז עכשיו אני לוקחת את גיא למעיין שלנו, כדי לסדר את השיער, והיא לא יודעת, אז אל תגלו לה, שבינתיים אני הולכת לחפש לה עוד כל מיני הפתעות מיוחדות ליום הולדת, ובעיקר ברכה, זה הכי הכי חשוב. וזהו, ויאללה, מעניין איך יצא. טוב, אני עכשיו הגעתי למעיין שתעשה לי שיער, ואני צריכה לך.
התחלנו. צריך לעשות לי חלק. נותן לכם את הצעה. עכשיו סיימנו את הפרין. עכשיו אנחנו יכולות לעשות כזה... בייבי דיס כזה? אסתה. נכון, ואחרי זה אנחנו אולי נעשה גם צורות. עכשיו סיימנו את הפצי הראשון, איזה עמם. הנה, אילי לתגיד שלום. אם אתם רוצים להמשיך לראות איך יוצא החלק השני, תישארו איתנו. טוב, אז הנה מעיין. ועכשיו היא שמה לי כזה חומר על השיער. מה זה החומר הזה? אז אנחנו משתמשים קצת באוסמו. זה חומר שמחזק את בעצם את הגלגלים. כדי שגם אם יפתחו, אז יהיה איזשהו בסיס כזה לתפוס אותם. אנחנו נשים מעט של חומר בידיים, בעצם נחמם אותו כמו שצריך. ואז אחר כך נפזר אותו באדיבות לאורך כל השיער. אז עד כאן הוולוג הכנות ליום הולדת של גאיה. אני מקווה שנהניתם מהוולוג, ובכלל ההוגה שלנו יצאה מאלפת. ואם אתם רוצים לראות מה אנחנו מכינים לה בהפקה הגדולה שלנו, במסיבה המטורפת והיפה שאנחנו מכינים לה, זה הזמן שלכם להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולתת לייק לסרטון, והצטרפו אלינו לוולוג הבא. הכל מחכה לנו שם.